מי הוא תומאס אי ווילקין? גאון, זוכר פרצופים גם שנים אחר כך, אסור להישיר אליו הבת כי הוא קולט את הפרצוף. הוא נכנס לבתים של אנשי מחתרות, הוא רואה רשימות, הוא לא לוקח אותה, לומד אותם בעל פה. כשהוא מענה אנשי מחתרות, הוא שם להם משהו על הראש שעומד מאחוריהם. הוא אימת אנשי המחתרות. בכ"ח באייר תרצ"ת, ב-17 במאי 1939, התפרסם הספר הלבן, האכזרי מכולם. הגנה ואצ"ל, יוצאים לחימה עם כל תנועות הנוער, לחימה בכיכרות, שלטים, הפגנות. אבל אז, בי"ז באלול תרצ"ת, ב-1 בספטמבר, היטלר פולש לפולין. אומר בן גוריון, הפסיקו את המאבק. ההגנה משתפת פעולה עם הבריטים במאבקם נגד הגרמנים, והאצ"ל של רזיאל משתף פעולה חלקית, בכל אופן לא נלחם בבריטים. באותו רגע פורש סגנו אברהם שטרן יאיר והופך להיות אצ"ל אחר. יאיר וחבריו יהיו עכשיו המוקד שאותו רודפים הבריטים. הם קוראים לחבר'ה של העיר כנופיית שטרן או השטרניסטים. הם מחפשים אותו בכל מקום. בי"ד בשבט, אותו ווילקינס פרץ לדירה ברחוב דיזינגוף 30, הוא היה משוכנע שהוא יתפוס שם בדירת המסתורת יאיר, ולא היה שם יאיר. בדם קר הוא ירו וחיסלו את אברהם אמפר וזליק ז'אק, ופצעו את משה סבוראי ואת יעקב ישקה אליאב. ווילקינס האזין בבית החולים, שמע שיחה בין ישקה למשה סבוראי, דרכה הוא הגיע אל אותה דירה ברחוב מזרחי בית 8. שם הם יגיעו אל יאיר, מסתתר בדירה של משה וטובה סבוראי, ג'פרי מורטון ראש הבולשת הגיע וירה ביאיר הכפות. כ"ה בשבט הם רצחו את יאיר בדם קר. מורטון במשך שנה וחצי נמלט ממקום למקום, החבר'ה של יאיר כמעט תפסו אותו, הוא ברח מהארץ. ממלא מקום ראש הבולשת הוא תומאס ווילקינס, ואותו מחפשים. בחודש תמוז באותה שנה, ברוכים מכלא מזרע, יצחק יזרניצקי, אנחנו נכיר אותו הרחק שנים כראש ממשלה בשם יצחק שמיר, יחד עם אליהו גלעדי. יצחק שמיר, יחד עם ישראל שייב, סמבטיון או אלדד, ועם נתן פרידמן, ילין מור, מקימים על בסיס מה שאברהם שטרן יצר, את לוחמי חירות ישראל לח"י. והם מחפשים לנקום, רק ככה מול השלטון הבריטי האכזר. לחפש את ראש המחלקה היהודית של הבולשת הבריטית, תומאס אי ווילקינס. ווילקין הזה יושב לו ביפו, ומלבד כל העינויים שהוא מענה אנשי מחתרות, משעמם לו, והוא מוצא בחורה יהודיה, שמה שושנה ברוכוב. כיוון שהיא הייתה איתו, יכולים היו אנשי הלח"י לחפש אחריה. מתתיהו פלי, טודי בכינויו, עוקב אחרי שושנה ברוכוב, וכשראו אותה נפגשת עם בריטי, הוא מבין, זה ככל הנראה ווילקינס. ווילקין מבין שעלו עליו והוא נעלם. במהלך שנת תש"ד, 44, מתחילות השמועות להגיע חלקי ידיעות שיש בריטי בכיר מאוד שהגיע למגרש הרוסים. טודי מגיע לפה ומזהה אותו מרחוק. עכשיו צריך לדעת איפה הוא. מסתבר שכאן מאחוריי, בכנסייה הרומנית. מדי בוקר בבוקרו יוצא ווילקינס לבדו, צועד לכיוון העבודה במגרש הרוסים. אתה הולך לבדך, אתה לא חשש? שאלו חבריו, אמר ווילקינס, אינני חושש, המסמן עם האקדח שהוא יספיק לשנוף. בכל בוקר, יושבים כאן בכניסה לחנות המכולת, פועלים ערבים ומחכים שיקחו אותם לעבודה. טודי יושב פה כפועל ערבי, ועוקב מתי ווילקין יוצא מהכנסייה הרומנית, ורושם, מ-5 ל-8, 3-4 דקות להגיע לשוטר הבריטי שעמד שם בכיכר. התוכנית, להוציא אותו להורג בדרך. ערב יום כיפור, המידע מועבר לתל אביב, נותנים לו הוראה, תעלה על הסער ותגיע לתל אביב לסגור את העניינים. מכיוון שצריך להוציא אותו להורג מיד אחרי יום הכיפורים, אולי בחגים, הרוצח הזה, ווילקינס, יחליף כתובת. העניין הוא צורך של פיקוח נפש. מתתיהו פלי, אדם שומר מצוות, עולה מחופש לערבי לאוטובוס צפוף ערבי ונוסע ביום הכיפורים לתל אביב. יושב שם עם מיכאל יצחק שמיר ועם שפסל יהושע כהן על התוכניות. התוכנית היא כזו, ביום י"ב בתשרי הפעולה תתבצע. הכל מתוכנן, רק שלמחרת זה יום שישי ואין פה פועלים ערבים. עכשיו מתתיהו פלי, טודי, ילבש בגד כאילו הוא נער מהשכונה, יישב כאן ויחכה. הכנסייה של האגודה המיסיונרית הכנסייתית. לכאן תגיע המונית של לוחמי הלח"י. תעבור את המבנה הזה כאן, לצד שמאל. מזל שהוא יעקב בנאי ואלי, שהוא דוד סובול, הם יצאו לקראתו. לטודי יש ברט ביד. רגע שהוא רואה את ווילקינס יוצא בכנסייה, הוא זורק את הברט באוויר, תופס ומסתלק. ווילקינס מגיע על המדרכה,
גוד מורנינג, סר, אומר לשוטר, וממשיך על המדרכה צד שמאל, עד לפנייה לרחוב מליסנדה, שהיום הוא רחוב אלני המלכה. באותו בוקר, הוא גמע את המרחק מהכנסייה לכאן ב2:50. כך שכשהוא הגיע לכאן, הם עוד לא יצאו לדרך. צריך להזדרז. וויקינס סועד לקראתם. הם הולכים לקראתו. הוא הולך בצד השמאלי, והם הולכים בצד ימין. כשהם עוברים, הם רואים את ידו נדרכת עוד חזק לכיוון האקדח, הם עוברים אותו. מזל, מסמן לאלי, עוד לא, מתקדמים. צעד, שניים, שלושה, ועושים סיבוב. גם וויקינס הסתובב לקראתם, הם שלפו יותר מהר את האקדח, וכל אחד ירה בו שבעה כדורים. הוא נופל, מתבוסס בדמו, והם רצים. נמלטים, והבריטי הבכיר ביותר שהיה כאן חוסל, באה הנקמה. בכל הארץ המודעה הזאת כתובה. תומאס וויקינס, קצין הבולשת האויבת, רב הציידים של הגסטאפו הפלסטינאית, אויב מושבע של כל ארגוני הכוח העבריים בארץ, לחי, אצל והגנה, המומחה לעניינים יהודים במרכז הבולשת, תותקף ועומד בעיריות ביום ו' י' ב' תשרי שנה זו. אנשים מבוגרים היום מסתכלים, מתכננים, יושבים על מודלים, ואלה כמה היו? עוד לפני גיל גיוס, אחד קצת אחרי. צעירים, נוער, מסירות נפש בשביל העם והארץ. ומה היום, 74, 75 שנים אחרי קום המדינה? מה אתה תעשה היום? אתה, איזה מעשה נעשה כנוער? נקום, נזיז, נחיש את גאולת ישראל.